את יודעת שחסר לי רק עוד בול אחד בסדרה של המשולשים מאוסטרליה. אוי, עזוב רגע את המשולשים שלך מאוסטרליה. דורון, אתה יודע שהולך להיפתח הלילה מועדון ריקודים חדש בסגנון שנות ה-60. איך אני רוקדת? נראה קצת משעמם ואיתי. למה שלא תעברי לברייק דנס? אוי, דורון, אולי תהיה רציני רגע, אה? רגע. העיקר, עם מי את באה הערב? זהו, שאני לא יודעת עוד באמת. מי בכלל זוכר את כל הריקודים האלה הישנים, אה? מישה. מישה, זה מה שיש לי בראש, מישה, נכון? יופי, ובכלל מה שמעניין אותו זה רק תמרורים. את צודקת. אבל בעצם, תחשוב רגע, לא תתאר לעצמך את מישה ואותי רוקדים ולס לתוך הלילה. חלומות. סתם. כיצד שומרים על בריאות הרגליים ב-20...